שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, ברוכים הבאים גם לפרק השלישי בסדרה שאנחנו מקיימים עם דוקטור גדי טאוב במסע אל הפרוגרס. שלום גדי טאוב. ברכה. קודם התווכחנו אם אתה פילוסוף או היסטוריון, מה שכחנו להגיד, שאתה מגיש הפודקאסט שומר סף, שזכה במקום השני בתחרות הפודקאסטים של ישראל רק השבוע, אז ברכות על, על הזכייה הזו. צריך להבין שאתה נאבקת שם עם טיטנים, פודקאסטים שממונים על ידי התאגיד, על ידי חדשות 12, על ידי אימפריות של פודקאסטים. חדשות 12 לקחו את המקום הראשון. לקחו את המקום הראשון, אבל את המקום השני. אבל אם לוקחים את, כמו שאמר לי רותם סלע, אם לוקחים את הטבלה ואומרים רק תאגידים שהם מרוויחים מתחת, שהמחזור שלהם מתחת למיליארד שקל בשנה, אז אני מקום ראשון. לגמרי, אוקיי, וזה אחלה פרמטר שיש. אז זה גדי טאוב באורח שלנו, ועכשיו אנחנו נשמע כמה מילים מהמפרסם. מעל 20 שנה סבלתי מאסתמה כרונית קשה, היו לי סינוסים סגורים, והייתי מיועדת לניתוח. לאחר חצי שנה של שימוש בזט מדיקר, התחולל אצלי שינוי דרמטי באיכות החיים. זה בא לידי ביטוי שאני לא צורחת יותר במשאפים. אור הפנים שלי חי יותר, פחות עייפה. במשך היום אני מרגישה רעננה, מה שלא היה לי לפני השימוש בזט מדיקר. זט מדיקר, קחו אוויר לחיים. גדי, בוא נדבר רגע על המערכת היחסים הנורא מורכבת שבין הפרוגרס לבין המושג זהות. יש זהויות שהם לא רק שונאים אותן, אלא גם את הספקטרום שלהם הן מתקיימות, ויש זהויות שהם מחבקים. בוא תסביר לנו רגע מה קורה שם. יש פה שתי שאלות, שתיהן מורכבות, אבל הדבר הראשון שבולט זה שהמגוון הזהויות הזה הוא מכוון גם נגד משהו. והדבר שהוא מכוון נגדו זה הזהות הקולקטיבית וכמעט תמיד הלאומית. זאת אומרת, מה זאת אומרת? מה קולקטיבי? מה פחות קולקטיבי בלהיות שחור מאשר בלהיות ציוני? אז התשובה היא, התשובה מישל פוקויט, התשובה שמגיעה לשורש הרעיוני של צורת החשיבה. בדיוק, היא שהזהות הלאומית היא זהות שיש לה מדינה, ולכן יש לה אמצעי כפייה. או, אם ננסח את זה בלשונם של פילוסופים, המטרה של הרב תרבותיות הפוסט-מודרנית היא לנתק בין שיח הזהות למנגנוני האכיפה. נכון? זה נשמע אלגנטי, כן. פילוסופית. זאת אומרת, הזהות, מה זה אומר בפועל? הזהות הלאומית היא זהות שדורשת שיהיה לצבא, בתי משפט, בתי ספר, היא דורשת את היכולת להתערב ולכפות את עצמה. למשל, על ידי זה שבמערכת החינוך היא תלמד את כולנו להיות ציונים. זה לא חשוב שזה לא קורה במערכת החינוך הישראלית. אבל לדוגמה, אבל באופן תיאורטי. ולכן היא נגד קור היתוך, והיא נגד זהות לאומית, מפני שהדבר הזה יש לו פוטנציאל של כפייה. עכשיו, הדבר המשונה ברב תרבותיות, וכמעט אפשר להראות את זה לוגית, היא שהיא לא באמת קולקטיבית בשום מובן. מה שמניע את כל הדבר, זה נשמע פרדוקסלי, זה אינדיבידואליזם קיצוני. והדבר הזה, אני הבנתי אותו לראשונה, כשהסבירו לי אותו לראשונה, בספר נפלא של פמיניסטית, שרגע תכף פרח לי, שמע הספר נקרא Who Stole Feminism? מי גנב את הפמיניזם? מיד אני אזכר, קריסטינה הוף סומרס, שיש לה גם, היא נקראת The Factual Feminist, ויש לה סרטונים ביוטיוב שמפריחים חלק מהטענות של הפמיניזם, הפמיניזם שנאת הגברים. כן. אז היא שייכת לפמיניזם של השוויון, והיא אמרה, תראה, פעם הייתי מגיעה לכנס של המורים למגדר, של the National Association, הארגון הגג הלאומי של הפרופסורים למגדר, והיינו יודעים מה האג'נדה, היינו יודעים מה הסדר היום הפוליטי, היינו יודעים שאנחנו בעד זכויות אזרח, אנחנו בעד שכר שווה, אנחנו בעד ה-Equal Rights Amendment, אנחנו בעד שורה של דברים פוליטיים. 10 שנים אחר כך, באמצע שנות ה-90, אני מגיעה לכנס של אותה אגודה, וכל הכנס עסקנו בלהתחלק לתת קבוצות, כי כל קבוצה הרגישה שבתוכה יש מישהו שמדכא אותה. עכשיו, אם תסתכל על המבנה, אם אתה נגד קור ההיתוך כי הוא מדכא את הריבוי, אז אחרי זה עשית, אוקיי, אז הנרטיב הכללי הוא לבן, גברי, סטרייטי ועוד כמה דברים. אז עכשיו אנחנו עושים קבוצה של
של הנשים וקבוצה של השחורים. אבל אז בתוך קבוצת הנשים התחילו להגיד, רגע, אבל הפמיניזם שלכם הוא לבן, מה עם נשים שחורות? זה משהו אחר. ואז נהיה פמיניזם השחור בתור זרם נפרד, ואז מישהי בתוך הפמיניזם השחור אומרת, אבל הפמיניזם השחור הוא סטרייטי, מה עם הלסביות? אז עכשיו צריך קבוצה נפרדת לזה, והיא אמרה, בסוף אני קצת מאלתר, כי אני לא זוכר בדיוק את הדוגמה, אבל זה פחות או יותר הפרמטרים האלה. היא אמרה, הקבוצה של היהודיות השמנות שזהותן המינית נמצאת במעבר, התחלקה לאלרגיות ולא אלרגיות, כי האלרגיות טענו שבאים עם בגדים מניקוי יבש וזה גורם להם להתעטש. אז הדבר הזה לא נעצר עד שהוא מגיע למקום שלא יכול להתפצל וזה היחיד. עכשיו תראה, אפילו זה לא. כי למה בסוף האידיאל שלהם זה טרנסג'נדר? זה האג'נדה שלהם. למה זה האג'נדה? אני אנסה לענות. בבקשה. בגלל שאחד הדברים ש... אני לא רוצה להתנסה ולהגיד אדם שפוי, אבל אחד הדברים שאדם עם תפיסת עולם מוצקה יכול להבין שהוא מעל ומעבר לשליטה האנושית, זה המגדר, או סליחה, המין הביולוגי שאיתו אדם נולד, וההקשר הזהותי חברתי שנגזר מהמין הביולוגי הזה, הוא נמצא מעבר לשליטת בן אנוש, ולכן הוא יסוד מאוד מאוד מכונן וקבוע בזהות האנושית. נכון. אבל ברגע שאנחנו נשים למשוואה את מושג הטרנסג'נדר לא כפתרון רפואי לאנשים שסובלים מהפרעות נפשיות מסוימות של חוסר השלמה עם המין הביולוגי שלהם, אלא כתופעה חברתית חופשית לחלוטין שהיא עוד איזשהו ביטוי יצירתי לרצונו של האדם, אז אנחנו הפקענו מהמין האנושי את היכולת לחלק את החברה ולזהות את הפרטים באופן הבסיסי ביותר שמזהה אותם, שמפריד בין קבוצה אחת לקבוצה שנייה, שהוא המין הביולוגי. אז אתה הסתבכת איתם עכשיו בשבע רמות שונות. לגמרי, נכון? אגב בכוונה. ועשית את זה בכישרון. אני אוסיף לזה, אני אסתכל על אותו דבר מהצד האנליטי, ואני אומר שההיגיון של האינדיבידואליזם הקיצוני, הוא בסוף אומר שלא רק שאני לא זהה למישהו אחר, אלא אני גם לא... יהיה זהה לעצמי, כי ברגע שיש לי זהות, ואנחנו הסכמנו, אני ואתה, שיש לי זהות, ואני גבר לבן, טטטטטם, הזהות הזאת קולט אותי. וטרנסג'נדריות זה לא ג'נדר, זה מעבר בין ג'נדרים. זה אומר בסוף, רק אני אחליט מה אני בכל הרמות. בכל הרמות, כי כל השאר זה מוסכמות חברתיות שקופות עליי משהו. כן. עכשיו תראה, באמריקה לא התרחקו מהאינסטינקט האינדיבידואליסטי השמרני שלהם. תזכור, שמרנות באמריקה היא, השורשים הם אינדיבידואליסטים. אינדיבידואליזם זה דבר עמוק שם, אז הפילוסוף, אחד האנשים שמהם ניטשה לקח דוגמה, אף אחד מחוץ לאמריקה לא סופר אותו, רלף וולדו אמרסון, אמר בדרשותיו המאוד נוצריות, שהאני זה פרויקט בהתהוות, ושהחברה, באופן כללי, היא קונספירציה כנגד הגבריות של כל חבריה. בגבריות הוא לא התכוון למגדר, הוא התכוון לחיותיות. לאוטונומיה. זאת אומרת, החברה היא איום מתמיד על האוטונומיה של היחיד. עכשיו, זה נכון. זה אלמנטרי. זה אלמנטרי. זה בדיוק אלמנטרי. פשוט אצל אמרסון רוצה להשתחרר. אנחנו מבינים שהכפייה הזו משחררת אותנו בעצם. משחררת אותנו מהצורך להגדיר בכל פעולה, בכל אינטראקציה שאנחנו עושים מחדש, מי אנחנו ביחס לזולת. עצם המקום שלנו ביחס לזולת, מאפשר לנו לדלג מעל שלבים מסוימים בהגדרת הטיעון, בהגדרת המעשה, וישר להיכנס למעשה עצמו. זה נורא יעיל. אז זה נכון. עכשיו אני אקח את הטיעון שלך ואסתכל על הצד האחורי שלו, הפעם מהצד הפסיכולוגי שלו. למה חשוב שתחזקו את קבוצת הטלגרם שלנו? הטלגרם לא חוסם תכנים. בטלגרם אתם יכולים להוריד את הוידאו שלנו, להפיץ. בטלגרם חשוב שתהיה לערוץ טוב נוכחות חזקה. אז קדימה, לחיצה קטנה ואתם בפנים. אני בעיניי הפסיכולוג היותר גדול זה לא זיגמונד פרויד, זה אמיל דורקהיים. כי אמיל דורקהיים הבין במסורת אריסטו שהאדם הוא יצור חברתי בשורשו. החיבור הגדול של אמיל דורקהיים נקרא סויסייד, אני אקצר לך את הטיעון המרכזי. ברגע שאדם לא ארוג לתוך מערכת של איסורים חברתיים, הוא מאבד שליטה על עצמו. זה לא תומס הובס, אני נהיה מסוכן לך, אני מסוכן לעצמי. או אם לעשות קומבינציה יחד עם דימוי של בין קליפורד גירץ למאיר אריאל, אז האדם ללא משטור חברתי הוא אומצה רוטטת של דחפים סותרים. זה האדם. תשאיר אותו לגדול בלי שום איסורים חברתיים, הוא יאכל את עצמו, לא, אין לו שום מושג איך לנהל את עצמו. צריך להבין שהשיח בדרך כלל מתחיל במתח בין הובס לרוסו בשאלת האדם ללא המשטר,
יש את, את התשובה של האדם, הוא פרא אציל, טוב מנעוריו, שהמשטר מדכא ומחליש אותו, זו התשובה הרוסויאנית הקלאסית, שבשורש כל התשובות הפוליטיות של השמאל, נכון. לשאלות הבוערות, ומנגד יש את התשובה של הובס, שאומר, אדם לאדם זאב, מלחמת כל בכל, אם אנחנו משחררים את האדם עם מוסרות החברה, אז כולם מורגים אחד את השני, ואז בא דורקהיים, ומי הזכרת מעבר לו? דורקהיים, כי הזכרתי גם את פרויד. האדם בעצמו רוצח את עצמו, כן, כזהות אנושית. האדם הוא מסוכן לעצמו, ומה, מה, על מה הסויסייד, על מה החיבור של אמיל דורקהיים? הוא חיבור על זה שאנשים בלא איסורים מתאבדים הרבה יותר. ומשהו, הדוגמה הקלאסית שלו זה נישואים קתולים. הוא אומר, בחברות פרוטסטנטיות מתאבדים הרבה יותר. למה מתערבים הרבה יותר? כי מותרים גירושים. הוא מנסה, עושה איזה ניתוח כזה. עכשיו, תגיד, רגע, אז בגלל יותר גירושים, אנשים נשארים יותר לבד. לא, הנשואים מתאבדים יותר. למה? בפני שכשאתה קתולי, זאת אשתך, ועכשיו תסתדר עם זה. לעומת זאת, כשאתה כל הזמן יש לך אופציה אחרת, אתה תמיד יכול לנטוש ולחמוד את אשת רעך, אז אתה משתגע בסוף, כי אין לך שום, כי התובנה המרכזית של דורקהיים הוא זה שדחפים זה דבר שמאבדים עליו שליטה. עכשיו אני אגיד לך, אני השתכנעתי שדורקהיים צודק, כי היה לי חבר שנעשה נרקומן. ואני הלכתי איתו לאלכוהוליק אנונימוס, מעודדים להביא חברים, ופתאום אתה רואה את הדבר הזה. מה זה אלכוהוליסט? זה בן אדם שהורג את עצמו כי הוא איבד שליטה על הדחפים של עצמו. ומה מנסה התוכנית האלכוהוליק אנונימוס לעשות? יש לי אגב מאמר על זה שנקרא המינימום ההכרחי לחברה בספר שאיש לא קרא אותו, שנקרא נגד בדידות. אני לא זוכר אם אני קניתי את העותק היחיד או מישהו אחר, אבל בעיניי זה אחד הייצוגים הכי, של דברים הכי חשובים שרציתי להגיד, וזה התוכנית של אלכוהוליק אנונימוס, מה שהיא עושה זה לכפות עליך להיות חברתי. ואיפה תפסתי את העניין הזה? כי החבר שלי היה מביא הביתה את הספרות שלהם, של התרפיה. חלק מזה זה קשקושים אמריקאים סנטימנטליים כאלה. היה שם רופא אחד שאמר, מה זה אלכוהוליזם? זה אינדיבידואליזם רדיקלי. הסתכלתי על הדבר הזה, אתה יודע, אני מתמחה ברעיונות ליברליים, אני יודע מה זה אינדיבידואליזם, מה הוא אומר? מה זה הדבר הזה? ואתה קורא, ואתה אומר, זה בן אדם ששוקע לתוך ניסיון מתמיד לספק רק את הצרכים האגואיסטיים של עצמו, וכתוצאה מזה הוא מתנתק מהחברה. הרי אלכוהוליסטים בניו יורק מתים, אתה יודע, בדירה מלאה בקבוקים ריקים, ואף אחד לא יודע בכלל שזה קרה להם, כי אתה, ככל שאתה שוקע יותר במחלה, ככה אתה משקר יותר, מסתיר יותר, גונב יותר, ובסוף אתה בעצם מבודד את עצמך, באמת אתה צריך לסגור את הדלת ולשתות לבד בבית, כי בכל פרמטר חברתי, ההתנהגות שלך היא מביישת. יש פה נקודה יעולית, אפשר לומר, שמבדילה את האלכוהוליסט מאחד שסתם שותה, והוא הנקודה שבה הפרט מעדיף את האלכוהול על פני המחיר שבהתנהגות חברתית. כלומר, ההתנהגות החברתית היא לא קלה, היא לפעמים מעליבים אותך, לפעמים אתה יוצר מגע עם אנשים ולא משיג את מה שאתה רוצה כי לא אוהבים אותך כמו שהיית רוצה, והאלכוהול תמיד אוהב אותך. הוא תמיד נותן לך את התחושה שאותה אתה מחפש. מצד שני, אנשים רציונליים יודעים שיש מחיר להתמכרות לאלכוהול. בנקודה מסוימת, אדם מקבל החלטה, אני שואל אותך, אמרת קודם מחלה, האם היא רציונלית? אגב, מה שאנחנו רואים כעת על אלכוהול, נכון באותה מידה לגבי סמים, ונכון להתמכרות למין, ונכון להתמכרות לאימורים, ונכון לכל סוגי ההתמכרויות שהפכו להיות מגפה בחברה המערבית. ואני שואל אותך, האם לדעתך, ברמה הפילוסופית, לא ברמה הדיאגנוסטית הרפואית, הנקודה הזאת שבה אדם אומר, אני מפסיק לשלם את המחיר שהחברתיות גובה ממני, ועובר להתמכר למה שבטוח ייתן לי את התענוג, האם הנקודה הזאת היא רציונלית, או שהיא תוצאה של אובדן שיקול הדעת שנובע ממצב קליני פתולוגי? תשמע, אז אתה מעביר אותי עכשיו לכיסא הספרות שלי, ויש קשר בין הדברים, בכיסא הספרות שלי יש לי ממש אמפתיה לנרקומנים, כי החיים זה קשה. כאילו מישהו אומר, אני לא משתתף, לא משתתף, עזוב אותי, זה כמו הרדמה. תן לי, עזוב אותי, אני לא רוצה, ואני, והדרך להקחות את הכאב של הרגש הוא ריגוש. כל הדברים שמנית זה סוגים של ריגוש, גם הימור, זה הימורים, זה סוג של ריגוש. אז אתה אומר, אני מחסל את הרגש כי אני לא יכול לשאת אותו. ובתור סופר יש לי המון אמפתיה לזה. וזה במובן מסוים מושך את ליבי, אתה יודע, אני לא מצאתי את עצמי במקרה באלנבי, אבל כשאני אומר לאנשים שאני שמרן בהשקפותיי, אמורים, אבל מה אתה קטן, אז איך זה מסתדר ביחד? זה נובע אחד מהשני. בגלל
שאני מבין מה קורה שם, אז, ובגלל שאני, זה קשה לי, אני לא באורח חיי מאוד מסודר ובאורגני, אני פשוט מבין את הסכנה, אני יודע שכמה צעדים מפה מחכה החבר שלי שתשמע, הוא גם, אני ראיתי אותו נגמר, והוא גמול, עד היום הוא סופר את הימים, זה יותר מ-20 שנה, וואו. הוא יודע להגיד לך כמה שנים, כמה חודשים וכמה ימים הוא גמול, כי זה לא נגמר, הוא תמיד, שלום, קוראים לי כך וכך, ואני נרקומן. טוב, תשמע, לסיום הסרטון הזה אני רוצה לחזור איתך ממש לאחד המשפטים הראשונים, שאתה אמרת שהאובססיה שיש לשמאל הרדיקלי ולפוסט מודרניזם עם זהות, נובעת משאיפה לנתק בין רכיב הזהות לבין מקור של סמכות חוקית, סמכות של כפייה על הפרט, ולכן הם נורא נורא ביקורתיים ועוינים את רעיון הלאומיות. וכשאתה אמרת את הדבר הזה, אני הפלגתי בדמיוני לדרום אפריקה. דרום אפריקה יצאה מכבליה של האפרטייד, של משטר האפרטייד, שבא לסיומו בשנות ה-90, והיום זה משטר של התגשמות כל החלומות של השמאל הרדיקלי, במובן הזה שיש שם דיכוי שחור כלפי הלבנים, יש שם מכסות, החברה הדרום אפריקאית משלמת על זה מחיר מאוד מאוד כבד, בגלל שמסיבות היסטוריות שאפשר לאהוב אותן או לא לאהוב אותן, המהנדסים והרופאים שנמצאים שם הם לבנים, אבל אסור לקבל אותם למקומות עבודה. והחברה השחורה בדרום אפריקה יצרה את אותו משטר שקושר בין הזהות לבין כוח כפייה במעין דיכוי הפוך, במעין ניסיון לשאוב מהחברה הלבנה שנשארה שם תיקון למה שעוללו לה בתקופת האפרטייד. אז על פניו יש כאן חיבור בין זהות לבין מדינה כופה, מדינה שמשתמשת בסמכויות שלה כדי להתערב בחירות הפרט. אז במקרה הזה זה כן לגיטימי שהשחור משתמש במדינה כדי לכפות את רצונו על הלבן? שאלה מצוינת, וזה בדיוק כמו אצלנו בסכסוך, הם נגד הציונות, אבל הם בעד הלאומיות הפלסטינית. למה? כי בהיררכיה של הדיכוי לאלה שנחשבים, יש להם תו של הבדץ הפוליטיקלי קורקט, או הבגץ הפוליטיקלי קורקט שמכתיר אותם מאותו רגע כזה, אז גם אם הם אונסים, זה לא כועסים עליהם, וגם אם הם מדכאים דרך המדינה, לא כועסים עליהם, כי להם יש פטור. אני אומר לך אפילו שבלב ההיגיון שלהם, הלבנים שאותם מדכאים עכשיו בדרום אפריקה, זה אשמתם. זה אשמתם. טוב. אוקיי, גדי טאוב, זה היה הפרק השלישי שלנו במסע על הפרוגרס, ואנחנו נקליט עוד פרק אחד. בינתיים נגיד לך תודה רבה. תודה. ותודה גם לכם, צופות וצופים יקרים. ושוב, לפני שניפרד, נזכיר לכם את היחידה שלנו, זה המועדון, שבו אתם גם תומכים בנו וגם נחשפים בצורה יותר בלתי אמצעית אל התכנים שלנו. אז זה היחידה, הקישור כאן מתחת לנגן. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.